לצלם. צריך לחייך. איך שאת רוצה. בטח שצריך, מה זה? התמונה תהיה מוצלחת. לא, זה וידאו, זה מצלמת וידאו. מכונת וידאו? אז תברכי. אז אני אברך אותך, שתהיה בריא, ותצליח. תודה. ותלמד הרבה תלמידים, ושתשמח בהם, ותראה הרבה הצלחה. תודה. כן? גם שתהיה לך נסיעה טובה. תודה רבה. כן. אמן. ואת רוצה לברך אולי את כל הנכדים, הנינים, הילדים? איזה, לך יש בנים, נכדים? לא, כל הנכדים אני אוהבת. ואני מברכת את כולם שיהיו בריאים ושיצליחו. כן. ושילמדו טוב. כן. ושיאהבו אותם האנשים. כן. ושיהיו טובים. ולא ירגיזו את אמא שלהם. אמן. זהו.